זה משגע להיות צפרדע. כתב וצייר זיגי פרנקל. בקצה היער, על יד הבריכה, ישב גמד וצייר תמונה. צייר את המים ואת העצים ואת חבריו, הצפרדעים. וכשצייר במכחולים, הצפרדעים דיברו על החיים. אמר הראשון, לחיות אחרות יש חיים מלאים הרפתקאות. אמר השני לאחרים, יש חיים מאוד מעניינים. אמר השלישי, ורק לצפרדעים יש חיים נורא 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 משעממים. אמר הגמד, איזה מין דבורים, השמש מחממת והפרחים פורחים, הפטריות צומחות, המים מבריקים, זה מאוד מעניין, מאוד נעים. אתה צודק, אמרו הצפרדעים, זה מאוד מעניין ומאוד נעים, אבל אנחנו מתלוננים על זה שאנחנו כל הזמן ירוקים. ירוקים בבוקר, ירוקים בחצות, ירוקים בדשא, ירוקים בביצות, ירוקות הרגליים וירוק הגוף, ירוקה הבטן, ירוק הפרצוף. ירוקים הקטנים, ירוקים הגדולים, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן ירוקים. לציפורים ולפרפרים יש אולי 1000 צבעים שונים. והזיקית החרוצה מחליפה צבעים איך שהיא רוצה. איזה מין צדק, איזה מין חוק, כשהצפרדע כל הזמן ירוק. אמר הגמד, כאלה בעיות אפשר לפתור פשוט מאוד. בשביל מה יש לכם חבר שיש לו צבעים? והוא מצייר. צפרדעים אמרו לגמד, רעיון גדול, תתחיל מיד. והוא צבע את הצפרדעים בצבעים יפים ועליזים. אחד צהוב, אחד סגול ואחד אדום, והכל במכחול. הצפרדעים שמחו מאוד, אמרו תודה ולהתראות. פתאום היא באה, החסידה, והיא הייתה קצת רעבה. הצפרדעים התחבאו מהר, אבל הפעם זה לא עוזר. כי בצהוב, סגול ואדום רואים אותם בכל מקום, אמרה החסידה. זה בטח טעים, ארוחת צהריים ב3 צבעים. הצפרדעים נבהלו מאוד, קפצו למים והתחילו לשחות. וכשהגיעו לאמצע האגם, פתאום הפסיקו לראות אותם. כי בתוך המים הרטובים הצבעים ירדו, והם שוב ירוקים. החסידה התאכזבה, אמרה מילה לא יפה, והלכה. הצפרדעים פרצו בצחוק, זה דווקא טוב להיות ירוק, וגם אנחנו לא יחידים. ירוקים החרגולים, ירוקים החיילים, ירוקים מתוקים, ירוקות הלטאות, ירוקים הגנים, ירוקים היערות. בעצם כל אחד יודע, חצי העולם ירוק כמו צפרדע. והם נשארו מאוד מרוצים, מאוד גאים ומאוד שמחים, כי מכל הצבעים הקיימים הצפרדעים דווקא ירוקים.